אנחנו נראה את תמונות היום שלנו, הם מירושלים, משכונת ארנונה, השגרירות האמריקאית החדשה. The United States finally and officially recognized Jerusalem as the true capital of Israel. Today we follow through on this recognition and open our embassy in the historic and sacred land of Jerusalem. We welcome you officially and for the first time to the Embassy of the United States here in Jerusalem, the capital of Israel. God bless the United States of America and God bless Jerusalem, the eternal undivided capital of Israel. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam shehechiyanu וקיימנו והגיענו לזמן הזה. Thank you very much. מאוד נחרדתי, ואני בטוח שמחר ידברו על זה, בטח יכתבו על זה בעיתון הארץ, על כמויות ההדתה שהיו בהשקת השגרירות. אלוהים שיחק משחק... למה אתה ציני? אני ציני, אני מאוד נהניתי, אני ישבתי וראיתי את זה, התרגשתי, דמעתי, אפילו נעלבתי שלא הזמינו אותי. זה היה טקס מאוד יפה, גם היה בו איזה קוטן שאהבתי, למרות חגיגיות הרגע, ולא שאני כזאת פרשנית לענייני ביבי, אתה יודע. כן. אבל ראש הממשלה נראה בחיים, לא ראיתי אותו כל כך שמח באמת, גם כולל המקרים שבהם הוא זכה בבחירות, ואני חושבת שבמקום לרד נקט ובארץ וכזה, תשמח, תקבל את הרגע, זה תפסיק להיות. אני כבר כל כך תבואה בתוך הביצה הזאת בבוץ, שאני כבר חושב מה יהיה מחר. אז זהו שאין ביצה, זה היה טקס נחמד, זה אירוע חיובי, זה דבר טוב, אנשים שמחו, ראש הממשלה שאתה אוהב שמח, אז אתה ישר אכפת לך מה כתובת העיתון? לא, אני שמח, גם אני שמח. כבר אתה רב? לא, שמכירים, תראה, יש לי בעיה, אני מכיר במנהיג בבירה, על מנהיג לבירה, מנהיג לבירה הגדול, ואני חושב שכל מה שקורה פה, כל החלק הזה, אנחנו בתוך נס, אז לכן שמחתי שקצת מכירים טובה, מזל שזה אמריקאים מדברים על גוד, ולא אצלנו, כי אז היו יותר חמצים. כן, דנה, את לא נראית לי חגיגית מספיק, היום אנחנו מדד החגיגות, את מקלקלת לי. יש לנו שגרירות בירושלים, אתה יודע? כן, יופי, סמך מאוד, כן. זה מה שיש לי להגיד. לא, ברצינות, ואחרי השגרירות בירושלים. אין שום מדע, אתה... אני חושבת שהבעיה המרכזית של ימין זה שהוא חסר ביטחון. הלוואי שהיה לכם יותר ביטחון. יש לכם מנהיג נהדר. כל מה שהוא מדבר באנגלית הוא מקבל עוד 50 מנדטים מבחינתי. אף אחד לא יכול לעמוד ולדבר ככה כמו ביבי. דברי על... אבל אני חושבת לך על השגרירות. מה? יום היסטורי. יום היסטורי, 70 שנה. אבל... אוקיי, למה הם הביאו את הקומר המוזר הזה, שעצם עיניים, הקומר של... זה קצת הזכיר לי פשוט שאני בכל זאת בטראמפ הסקנן. כן. היה שם איזה קומר מוזר שהוא הביא, קומר מטורף, שעצם עיניים כשהוא התפלל. ראיתם אותו? הם מאמינים, תראי. הוא דיבר ככה. כאילו שהוא מתקשר עם שדים, זה היה מטורף. בגלל, אני חושב שצריך להבין, באבנגליזם יש אהבה גדולה לתנך ולמקומו של עם ישראל בהיסטוריה. לעצום את העיניים ולדבר כמו משוגע. אתה יותר התחברת היום, התכוננתי לשידור וגם חיפשתי קצת ציניות וזה ופה ושם, אמרתי זה לא נושא לציניות, אז אני אשיל מעצמי את הציניות, וגם חיפשתי משהו אמיתי להגיד, אבל האמת האמיתית שאין באמת מה להגיד מול ה... זה רק צד אחד, כן, מהתקופה הרנסנס האדיר של העם היהודי והשיבה שלו לארץ והחזרה שלו לבמה של ההיסטוריה בשנים האחרונות. ואני חושב שכל מה שנשאר לנו זה באמת להכיר תודה גם לשליחים האנושיים שעשו את הדבר הזה, ראש הממשלה, גם הרמטכ"ל אייזנקוט והעמידה האיתנה שלו היום בעזה. נדבר על כך. וגם למי שזה לא יהיה שם גלגל את העולם הזה וזימן לנו לחיות בדור הניסי העצום והמדהים הזה, ברוך שעשה לנו נס במקום הזה, אין משהו אחר. ככה מדברים עליהם. אתה רואה, זה צדיק, אבל אני לומד ממנו. איזה מזל שהוא זימן לנו להיות בדור הזה, ולא למשל לפני 60 שנה במרכז אירופה. גם מזל. 70, 80. זה אותו אחד דרך אגב. אבל בוא, אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה לצנן את העלבונות ואת היום הנהי של השמאלני מרץ וערביי מזרח ירושלים, ואני רוצה גם לצנן את השמחה שלכם. הרי ידוע שהמחלוקת סביב ירושלים היא עוד מקדמת דנא על מערב ירושלים. הזה שהכירו היום במערב ירושלים עוד לא מונע את החזון שלנו, את החלום שלנו לפתרון הצודק שאין בלתו. הוא הפתרון היחיד, המזל שלנו שהחברים שלך הערבים לא רוצים אותו, והפתרון היחיד הוא הזה שלהם, זה שלנו, מזרח ירושלים שלהם. עוד אפשר
אפשר יהיה להקים שם שגרירות פלסטינים, הם יקבלו שכל, זה נכון. במקומות הקדושים, בכניסה חופשית לכולם. אבל מה לעשות, נו, אתם שני ימים כאלה, שלא מוכנים לפתרון הזה. אבל תראו, אני חייב... אתה מוכן לוותר על הכותל תמורת שלום? לא. שלום אמת? לא, אני גם לא מוכן לרדת. מה הכותל? למי אכפת מהכותל? הכותל זה החנייה של הר הבית. לא סנטימטר מה. אבל אני אגיד לך, אני אגיד לך משהו. אין ישראל בלי זה. שלום אמת, יקבלו הערבים את עובדת. אני לא מאמינה להם, זה לא יקרה. לא, אני אגיד לך מה. ואני חושב שזה מה שצריך להגיד, ומה שאמרו גם היום, וגם הערבים מבינים את זה, וגם האסלאם מבין את זה, כי זה כתוב בקוראן הקדוש שלהם. כתוב, זו ארצנו. ואם אנחנו נגיד לערבים, חברים, אנחנו עובדים את אותו אלוהים, אנחנו שייכים לאותה אומה מונותאיסטית אדירה, שבה נאמר לאברהם אבינו שזה ארצו, זה מה שאנחנו צריכים להגיד. אז למה שאני אוותר? איזה עמוד בקוראן זה כתוב? אגב, גם אין שום סיבה. איזה עמוד בקוראן זה כתוב? אני אחזור ב... חרם השריף, המקום הקדוש למוסלמים, לא יושב באזור שבית המקדש או המקום המקודש של בהר הבית צריך להיות. אפשר למצוא פתרון, אבל תמיד תחת ריבונות יהודית. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחרת. מי נוגעת יותר לענייני... יש לנו משהו לשים על הלוח? אין, אבל רק בעל פה. אני צריך לומר, במהלך השנים האחרונות, רוב הפרשנים הישראלים הרי, רוב העיתונאים הישראלים, לעגו, בזו, לגלגו, כילסו וכולי את האפשרות שטראמפ תחם. חצי מהשולחן הזה, כולל אני, לגלגו ואמרו כנראה לא יעביר יום אחרי שישראל תיקח מונדיאל. מה אתה חושב? אני חושב שאתה צריך לקפוק את הראש בקיר. אני בניגוד לך, מודה בכישלונות שלי. והם מעוטים. אבל אתה לא מקבל כסף על פרשנות בערוץ 10. זה גם נכון. מה פרשנים? דנה! אבל אתם לא תוהים אם טראמפ לא איש עסקים ממש ממש טוב והוא לא נותן שום דבר בחינם? לא. אתה לא טועים מה הוא יבקש בתמורה? מה הוא יכול לבקש? לא, תראי, דנה, לפעמים מישהו מכיר באמת. לאמת יש ערך, ולא כל דבר צריך לחשוב על זה, מה הוא ידרוש. לא, הוא איש עסקים מאוד טוב, אני לא אומרת שהוא משהו רע. הוא איש עסקים מאוד טוב, אבל הפלסטינים הם איש עסקים מאוד רעים. אני מבקש משהו בתמורה. למזלכם הם לא רוצים שלום גם, לא רק אתם לא רוצים שלום. אנחנו רוצים שלום, יש שלום. אמרת רגע, אתה לא יכול. אני למשל מוכן לפשרה, גם בשטחי היוש. אבל לא תהיה שום פשרה בירושלים, בוא נגיד ההיסטורית, אוקיי? ולא תהיה שום פשרה על זה שהריבונות ביהודה ושומרון יהודית, וזה שאין פה קיום לשני עמים בשתי מדינות. פשוט לא יכול לקרות. יש אוטונומיה פלסטינית. זה תוכנית יפה לשלום. יפה, נכון. זה עידה שיכולה לעבוד. אבל אתה יודע... לא יכולות להיות שתי ישויות לאומיות שיחיו זו לצד זו. חברים, אנחנו כבר, אנחנו גולשים לדיון הבא, אבל תמיד יש לכם את האפשרות ללכת לקלפי, להצביע למפלגות נהדרות, כמו מרד, כמו המחנה הציוני בראשות אבי גבאי, כמו יש עתיד בראשות יאיר לפיד, ואולי תזכו בבחירות, ותממשו את החזון שלכם על שתי מדינות לשני עמים. יאיר לפיד יותר ימני ממך. בסדר.